מה השם רוצה ממך שתשיג? בשביל מה הוא ברא את העולם הזה? ברא אותך? נתן את התורה ומצוות? תשובה אחת לכל, קוראים לזה אמונה. השם בך רוצה שאתה על ידי הלימוד התורה והמצוות והתפילות תזכה לאמונה. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם הזה כולו בשביל האמונה, ונתן את כל התורה ומצוות בשביל האמונה, וכל אדם נברא שישיג אמונה. וכל היום האדם נמצא בניסיונות של אמונה. פתאום אמא שלך צועקת עלייך, ניסיון של אמונה. אפשר להיפגע, אפשר להתעצבן, אפשר גם לכעוס, ואפשר להאמין שיש השם בעולם, שהשם צועק עלייך. בעלך, זה בעלך, זו אשתך, אשתך עכשיו מונעת אותך לעשות את זה, ומונעת אותך, את לא תפריעי לי, כועס, הילד לא שומע לך, אתה צריך להגיד, השם אמר לו לא לשמוע לי, השם אמר לילד לא לשמוע לי. אמא שלך צועקת לך, השם אמר לי, אמא שלי צועק עליי. אשתך מונעת אותך, השם אמר לי, אשתי למנוע אותי. ככה תגיד. אין לך כסף? השם רוצה שלא יהיה לי כסף. אז בואו נסביר לכם עוד. שלום בית? חסר לך שלום בית? אל תבקש שלום בית, בבקשה כאמונה. רק אמונה תבקש. תחנף לבורם, תן לי אמונה, תן לי אמונה שאין עוד בתך, שהכל לטובה, שכל מה שקורה בבית רק שאני מהיום לא הרגיש לי שום הערה, כי מה שיתעשה זה ככה אתה רוצה. ומה שאני רוצה לשנות, אני אתפלל. אם אדם יש לו אמונה, הוא יריב עם אשתו, הוא לא יריב אף פעם עם אשתו. כי אם יתעשה מה שתעשה, הוא לא יעיר לה שום הערה. כי הוא יודע ככה שם רוצה. הוא רוצה לשנות, הוא הולך לדבר בשבוע שלנו, תודה רבה לך שאשתי עשה ככה, אבל בבקשה לך, תשנה את העניינים, בסדר. הוא מדבר עם הבעל הבית, לא מדבר עם האישה. אישה היא לא בעל הבית, יש בעל הבית על האישה. לכן, זה אמרתי, אני כתוב שאדם לא יכול להתקבל התפילה שלו אם אין לו אמונה. כי העיקר הכלי לקבל את התפילה זה אמונה. מה זה אמונה? שאתה מקבל הכל באהבה. אם אתה לא מקבל את המצב שלך באהבה, ובאמת באהבה אמיתית, אז אין לך אמונה שהכל לטובה. אז גם תתפלל, התפילה שלך לא מתקבלת. לבוא לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תן לי אמונה שהכל, אתה יודע הכל, והכל בידיים שלך. הכל קל לך, אצלך הכל קל. אמנם אני אישית לא יודע מה הפתרון, לא יודע מה העצה, לא יודע איך לעזור לעצמי. אבל אתה הכל בשליטה מולדת אצלך, ואתה תעזור לי, אתה תתן את העצה הנכונה, תן לי את מה עליי לעשות, איך להתפלל, גם את התפילות תתן לי, הכל בידיים שלך. תעזור לי להבין שהכל אתה בשליטה מולדת, ברגע הכל בידיים שלך, אתה יכול לשנות את זה איך שאתה רוצה, ותעזור לי לדעת איך לשנות, איך לעשות, איך להתפלל. לא להתבלבל, לא לשאול שאם אתה לא מוצא עצה, אז כאילו כבר אין עצה. לך אין עצה, אבל כשברוך יש לו עצה. אתה שואל אם אתה רואה שזה עבוד, אז זה עבוד. לך אני אראה לך שזה עבוד. כשברוך הוא זה לא עבוד לו כלום. אתה שואל שאם אתה, לפי דעתך, אתה רואה, זהו, אין מה לעשות. לפי המציאות שלך, אתה צודק, אין לך מה לעשות. אבל הבעל הבית, כשברוך הוא הבורד בר שמו, הכל בשליטה מוהלטת, והוא בקלות יכול לעשות הכל, יכול לשנות הכל. אז לכן, תזכור תמיד שהכל בשליטה מוחלטת. ותפנה לבעל הבית.